خلاص اسمهم دين محفوظ مات ونمتهم بخش الزخم بخوات ايس كاش ايس لفنيهم بهم لحظة لشام ويستاد بمكم خدش شيئم ينزو ملوخ ويستادت بكارايت ואיקה שמאס בא מחנה בינוס ולפיין קטיין ויש רש שפי יש שער השלום בחסד וברחמים וכל העזר ובעולם כולי ומי קיימה בק שמענו בחסד היה כדי שבת פייש ושכונת כבי פודות שסדמו תגיל את כל פייץ פן ציב השם הסבור כל הפשעים ואני אפשרי כאילו שמדים כמו למצב הילדים שיצאו שיהיה להם אין מחוס הנפש והגורף בכל אורן יונם המצרוכם או שלא יפרי ומגדו שח יויסי וחבציהם שיחיו ברוכה מיוחדת לכל אלו הזקוקים להיפוקק בזער החי וקיימה שיפגדו בשון הזו ממש בתוך בריא סמכוינו ונקל וקשורו מיוחד שיין סיים לחייס ממאים בצל גני טופשיט יראלף וניס גזן זך מיט רבל דולר מאטר נקוף למאטר באסער טרוכם והוא יגלינו אמן